מה שקט? לא שומעים אותנו. שמתם חיי או את הקפה? לא אכפת לי. שמתם חיי את התותבות ואיתי. קקיל. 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 תזיז את זה שזה יפריע לך. מה אתה עושה? לא יודע, אני מראה להם שאין לי כל כך הרבה דמויות. יאללה, שימי רדי. אז אני מראה להם שיש לי את הדבורה. ושאני אקרא. הראל, די, לא אכפת להם. תראה אותי. אבל למה אתה לא מדבר, הראל? לא שומעים אותנו. עד מה? אוי לא, הלל מוחבר. מי עולה? הוא שם את הגורי. לא, למה אני מסתובב אצלך? וואו. הראל, תעשה ספורל בטבע, אני עושה פרסומת. מה, יש פרסומת של רק חצי שעה. מה? במקום 2.5 זה רק חצי שעה. נראה לי משוגע, מה נראה להם בינתיים? אתה יהלומים, אתה יהלומים. תעזור לי. הראל, אתה יכול לדבר. הראל, אתה יכול לדבר. הראל, אתה יכול לדבר. יקקיל. הראל. יופ, טוב. אתה קקיל. מה שים רדי? טוב, צריך להיות טובים. טריירדים לפעמים יורים לכל הכיוונים. הראל, אתה לא צריך לראות טריירד. צריך פשוט לשחק. גם אני הייתי הכי גרוע שלי. כשצילמת אותי סרטונים, עדיין קיבלתי איזה. ואני מפחד שאנשים יצחקו עלינו כמו שאנחנו צוחקים על קפטן בן. אלה. לא, אבל אנחנו טובים מדי בשביל שיצחקו עלינו ככה. יכולים לצחוק עלינו, אבל לא כמו שצחקנו על קפטן בן. זו אמת. הראל, איפה אתה בכלל? בא. יש עליי צ'יטה ולחץ. צ'יטה ולחץ 0 HP. וואי, אני מסבן. הרגתי את הפנגווין. טוב. תעזור לי. יואו, אתה רואה מה אני עושה להם? אני מסבן אותם. כן, רואה. זה הכל בזכות התותבות. וואו! שאנחנו משחקים די טוב. נכון, הייתי מטורף, אני הרגתי את כולם פה. בית כתבאר.
בטח כולם כזה יואו איזה טרייארד הראל. אין לכם שוקו? אני כן. רוצה? כן. הצלתי אותו. מגן. אני תוקף את השועל מסביב. ואת כל הקבוצה שלו. פתאום אתה מפחד. אני הורג פה מלא אנשים. מעצבנים. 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 הוא חזק. אני עושה בלי מדקיט. אני הורג אותו בלי מדקיט. אוקיי, אני כן. הראל תעזור לי. יש עליי שתי מעצבנים 0 HP. יש, הרגתי אחד. באמת אתם נלחמים שם. יש! אימא'לה, אני בדיוק 0 HP. בדיוק. זוז. לא, הוא לקח מדקיט. זה אנחנו מולו, ניצחנו. אנחנו מסבנים לו את המוח. בדיוק שאני מצלם. נכון. יואו! סיבלנו אותו. יש, אני MVP, רואים את זה? אוי, מהר. יש, אני MVP. אבל וואי, שנינו היינו די טובים. שיחקתי כמו טרייארד. תקשיב, אתה לא מבין, אני הייתי כמו הגורילות המעצבנות האלה. נכון, יש את הגורילות המעצבנות שאי אפשר להרוג? כן. זה היה אני. קח את הפרסים של 1000. אני רוצה להגיע עם הגורילה לאיזה 1200 או משהו. לא, ל1000. בלי 200.